טוב, אנחנו צריכים 61 נורס. הגענו לסייני, הצפון והפינה הצפונית מזרחית של פולין, העיר שממנה התחיל הסיפור. כמו בצילומים שקיבלנו, כך זה נראה. עיירה עם בתים קטנים, חלקם מעץ, חלקם מבלוקים. ואנחנו כאן יושבים לנו בצימר על שפת האגם. עוד מעט אנחנו נלך לשחות בנחל שסוניה דושניצקי למדה בו לשחות. ניקח שתיל של לילך מדושניצה בדיוק ונשתר אותו אצלנו. אותו למולדת החדשה. אנחנו נוסעים עכשיו לסייני. אנחנו נסתובב בסייני, נחפש את הנחל הקטן שעבר בתוך סייני, ועל גדותיו את בית מרדכי דושניצקי, אח של משה דושניצקי, ולפי זה ננסה לאתר את המקום של רחוב נפוליאון ושל בית נפוליאון, ששם יש לנו עדות של לפחות 3 דורות של משפחת דושניצקי. הם נולדו, סבא של שרה שנר, ואבא מויסי שלמה דושניצקי, ואמא שלנו סוניה שרה דושניצקי שנר, נשמית. בית חשוב מאוד, שעל פי הסיפור נפוליאון ב-1812 בדרך לרוסיה לאנשם, ומה שאנחנו יודעים שהבית נשרף לפני כ10 שנים. tourist information ליד הכנסייה. We're looking for a place that once called Napoleon Street. We don't know.
Napoleon Street. And the place was, it was Napoleon House. Our mother is from Seini. And she lived in Napoleon Street. We are looking for the house. It looks like this. This house Yes. is in the street 22 in Piet. רוב תושבי המרכז היו יהודים, התושבים הפולניים היו מסביב. לפני המלחמה, בראשית המאה, בין 40% ל-50% מאוכלוסי סייני היו יהודים. וואו, וואו, כן. וואו, וואו. אז מה זה? בית מרדכי. זה בית עצום ליהודים אז. Empty. My mother describes that this house is standing in the middle of the garden. So this is the garden. נורא מעניין, זה מרגש, ומעניין מה יש שמור פה בעלייה, באטיס. הבית הוא בוודאי בראשית המאה ה-20, כפי שזיהתה שרה שנר, זה ביתו של מרדכי דושניצקי. הוא אומר שסביר להניח הבניין הזה שייך לעירייה, כן. וסביר להניח שיעשו אותו לא יודע, חודשים או שנים כדי לבנות בשטח טוב, לבנות בית חדש. לא יודע, יש לי כל מיני תחושה שמישהו לקח לי משהו. יש לך תחושה מוצדקת מאוד. כן, שזה... מוצדקת מאוד, שמישהו לקח לו משהו. מישהו לקח לי משהו, אני חושב שזה לא היה, אם כולם נשארים בחיים זה לא היה מגיע אליי, הבית הזה. אבל המקום הזה, חיו בו אנשים, דורות. יש לי נקודה משפחתית כאן. כן. כאן זה לכבודו של הבישוף אנטוני ברנובסקי. נקבע פה הבישופות, ומשה דושניצקי חי בבית לא רחוק מכאן. וסבתא, אמא שלנו מתארת, שהוא היה תורם גם לכנסייה הזאת שמבקשים ממנו. על הקשר עם הכומר המקומי ועם הבישופות. אבל יש לה את התיאור שכשהם חזרו מהגירוש מרוסיה, הכומר של הכנסייה שמר את כל החפצים שלהם. ובית הכנסת הלבן, ווייט סינגוג, של קהילת סייני לפני מלחמת העולם השנייה. בית כנסת גדול, מפואר, בנוי כמו הכנסיות פה, עם שני צריכים, עם סגנון של בזיליקה. וזה אומר שהייתה פה קהילה מאוד מאוד גדולה, היום אין פה אפילו יהודי אחד. והם בחרו להפוך את זה לגלריה. התרגשות, עצב, כבוד ואהבה. ביקרנו כאן בני משפחתה של שרה שנר דושניצקי, ילידת סייני, בת למשפחה שחייתה במקום דורות רבים. מי ייתן וסיפור יהדות סייני ימשיך להיות מסופר. משה, אבנר, גיורא ומירי שנר, אוגוסט 2009.